בסייעתא דשמיא, פרשת קורח. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בן אליאב ואון בן פלט בן ראובן ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי עדה קרי מועד אנשי שם ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני ומדוע תתנשאו על קהל אדוני. פרשה שלנו פרשה יפה נדרשת. הפרשה שלנו אומרה שהיא יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה, ולכן כל אחד ילמד השבוע את פרשת השבוע עם המדרש תנחומה ויראה איזה פלאות יש בדברי המדרש. רשי חכם גדול היה, עשה לנו קיצור דרך, אמר לנו תשמע פרשה הזו תלמד בה את מדרש תנחומה. אני הייתי אומר כל שבוע צריך ללמוד תנחומה, אבל רשי מקל עלינו, אומר לכל הפחות הפרשה הזו, כלומר יש פה עצה שרשי כותב שכל אחד ילמד את הפרשה הזו עם מדרש תנחומה, כי המדרש כאן מלא בדברי מוסר השכל. המדרש כאן מלמד אותנו אורחות חיים, איך שלמה המלך כותב בספר משלי, דרך חיים תוכחות מוסר. ולכן כשלומדים על קורח, על עדתו, אז אנחנו לומדים איך צריך להתנהג בעבודת השם, כמו שהיה מפרש עליו השלום הרבי הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק, בעל הנועם אלימלך. הוא שואל שאלה שכל המפרשים שאלו אותה, אבל הוא אומר תירוץ אחר. הוא אומר, המשנה אומרת, איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים, זו מחלוקת הלל ושמיים. ואיזו היא מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, מחלוקת קורח ועדתו. אז שואל הרבי אלימלך מליז'נסק, אומר, אני לא מבין. אם הלל מול שמי, אז משה ואהרון מול קורח ועדתו. האמת שגם אני קשיתי את הקושייה הזו, עם כל המפרשים, ואני תמיד רגיל לתרץ, שבעצם היה פה אחד מול אחד. הלל היה מול שמי, שמי היה מול הלל, היה פה דו מחלוקת בין אחד לשני, אבל בכוח ועדתו הם באו ועשו מחלוקת. זה לא זה אומר מותר וזה אומר אסור. לכן רשי, לכן תרגום כותב התפלג, הוא פילג את עצמו, הוא עשה כאן פלוגתא, לא משה ואהרון היו מולו. ככה אני תמיד מפרש, אבל רבי אלימלך מליז'נסק אומר דבר נפלא. אומר רבי אלימלך מליז'ן, שימו לב מה לשון המשנה, איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים שסופה להתקיים, זו מחלוקת הלל ושמי. איזו היא מחלוקת שהיא לא לשם שמיים שאין סופה להתקיים, זו מחלוקת קורח ועדתו. אומר רבי אלימלך מליז'ן, תמשמע בדברי התנה שהמחלוקת של קורח היה עם עדתו, ועדת קורח היה להם מחלוקת עם קורח עצמו. זאת אומרת המחלוקת הייתה בינם לבין עצמה מי יהיה נשיא. למה יסכימו 250 ראשי סנהדראות לבוא וללבוש כולם תליתות תכלת? למה? אלא כי כולם רצו לקחת גדולה לעצמם. נכון, בא קורח עם הסיסמאות שלו ובדברי רכות מנסה לשכנע אותם בדברי פיתויים, אבל למה הוא בא דווקא אליהם? כי היה להם את הגן הזה של הגאווה. אם לא היה להם את הגן, את הקליפה הזו של הגאווה, את הנשיאות הזאת, את הרצון להיות בתפקיד מורם, לא היה קורח מצליח לבוא אליהם. וזה הגמרא אומרת בפרק החובל, לא בחינם הלך הזרזיר אצל העורב. אומרת הגמרא בבבא קמא דף צדיק ב', הזרזיר למי הולך? לעורב. מצא מין את מינו ונעור, כל אחד הולך, כל עוף למינהו ישכון. הרי שקורח שבא לבני ראובן, כשבא לעדתו, הם בעצם היה להם את אותו דבר משותף, שכולם רצו לקבל את הנשיאות,
כולם רצו להיות תפקיד רב ראשי, כולם רצו לקבל את הנשיאות. כי מה הוא בא? הוא אמר להם, תשמעו, אנחנו בעצם כהצבא, היה לו ארבעה בנים. הבן הראשון קראו לו יצהר, הבן הראשון קראו לו עמרם, הבן השני קראו לו יצהר, הבן השלישי קראו לו חברון, והבן הרביעי קראו לו עוזיאל. אנחנו ארבעה, הם ארבעה אחים. עמרם הבכור, יש לו שני בנים, משה ואהרון. משה נהיה נביא, אהרון קיבל כהונה הוא ובניו. בסדר, החרשתי. אומר להם קורח, אחרי מי עמרם יבוא? יבוא יצהר. מי הבן הבכור של יצהר? אני קורח. גדול הדור היה. השלה הקדוש אומר בזה הלשון, שר וגדול הוא. הזוהר בתזריע ממתת עמוד א' קורא לו רבן של כל בני לוי. קורח עינו התעתו, פירושו של דבר רוח הקודש מהלך. הוא רואה מה יהיה לו בעוד דור, בעוד דורות. הוא רואה שהולך לצאת מן השמואל הנביא, אבל הוא גם רואה שהולך להיות בית המקדש, ויהיה 24 משמרות כהונה, 24 משמרות לוויה, ו-24 משמרות לוויה יעמדו הלוויים איפה? על הדוכן, על הדוכן. יראה עשו שמה, ישירו, ישירו שירת הלוויים. אתה יודע מה זה שירת הלוויים? וזה הרמב"ן כותב בפרשת פנחס. הרמב"ן כותב שלמה כתוב שמה, כשהוא מונה את המשפחות של קהת, איך הוא קורא להם? משפחת הקרחי. אז הרמב"ן שואל, אבל שם רשעים ירכב, ולמה סכינם בשמו של רשעים? אם אתה יודע, פלוני היה אדם רשע, לא תקרא לבן שלך לנכד שלך על שמו. ככה גמרא ביומה למתחת עמוד ב'. אז איך התורה קורא למשפחת קהת? קורא למשפחת הקרחי. הרי קורח נפל לתוך האש. למאן דאמר בסנהדרין דף ק"י, נשרף. למאן דאמר נפל במגפה. מאן דאמר כך, מאן דאמר כך. אבל מה? סוף דבר, הכל נשמע שקורח בסוף נעלם מהמפה. אם הוא נעלם מהמפה, אז לא קרינן בשמיו. בסוף, לעתיד לבוא, הזוהר כותב שבתחיית המתים, כך אומר הזוהר בתזריע ממתת עמוד א', בסוף יהיה לו תיקון. יש ממפרשי הזוהר שאומרים שאפילו לדתן ואבירם יהיה תיקון. והארי כותב בשאר הפסוקים בתהילים פרק צדי ב', שזה סוד הפסוק, צדיק התמר יפרח, שפה תיבות קורח. בסדר, אז בסוף, זה בשפה תיבות, בסוף גם קורח יהיה לו תיקון. כי קורח היה מלא מצוות כרימון. קורח, לשון המדרש, במדבר רבה י"ח, על הפרשה שלנו, מדרש כותב, מנושאי אהרון היה, היה טוען את אהרון. אמר ושמש אומר שמה היה הפגם שלו? הפגם שלו היה, למה אני, אין לי זכות לבוא להסתכל בכלי הקודש? למה אני רק צריך כל הזמן להיות להרים? אתה מרים אבל שכל, מה אתה מרים? אהרון עושה את נושאיו. תבינו מה קורח היה, גדול הדור. לא מדובר פה על סתם בן אדם, על איזה מישהו מהשוק שבא לחלוק. הוא בן דוד של משה רבנו, הוא בן דוד של אהרון הכהן, אבא ואבא אחים. יצהר אבא של קורח, עמרם אבא של משה ואהרון. אומר קורח, אז אם כך, אם אני הבן של יצהר, אחרי שני התפקידים האלה, מה התפקיד הבא? נשיא לבני קהת. מה הולך משה רבנו? הולך לבן דוד שלנו המשותף הקטן. קודם כל, עוזיאל הוא האח הרביעי, אז כבר דילגו פה על חברון. דבר שני, אליצפן הוא היה הבן השני של עוזיאל. היה לו אח קודם, והיה לו גם אח מתחתיו. אבל קודם אליצפן היה לו עוד אח, כמו שהתורה מזכירה שם בפרשת וירא, שהתורה מזכירה את השמות שלהם. אז איך אליצפן קיבל את הנשיאות? על כורחך, שכל המצוות שמשה מלמד אותנו, אין זה מן השמיים. התורה לא מן השמיים. משה לא ראוי לנבואה, אהרון לא ראוי לכהונה גדולה, ובוודאי אליצפן לא מגיע לו הנשיאות. הרי שכפר קורח בתורה, כפר קורח בקדוש ברוך הוא. כך אומר הירושלמי בסנהדרין פרק י' הלכה א', וככה הובא בקיצור נמרץ במדרש תנחומא על תחילת הפרשה שלנו. זאת אומרת, קורח מה עשה? נהיה אפיקורס. בגלל מה? בגלל הקנאה שלו, בגלל הגאווה שלו, בגלל שהוא לא האמין בקדוש ברוך הוא, במה שהקדוש ברוך הוא נתן. וזה הגמרא ביומה למד ח', שורה אחרונה, בן עזאי אומר, בשמך יקראוך, קומך יושיבוך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה. וזה תוספתא מפורש,
יש בתוספת הכתוב, מסכת סוטה, פרק ה' הלכה, פרק ד' הלכה ה', בתוספת הכתוב, בואו ראה, נחש, מה רצה ללכת? לקחת את חווה, להתחתן איתה ולהרוג את אדם הראשון. זה כל המטרה היה שהנחש בא אצל חווה. כך כתוב בתוספת בסוטה, פרק ד' הלכה ה'. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, טיפש, אני רציתי למנות אותך מלך על החיות, כי הנחש היה ערום, הוא היה חכם מכולם, אז הוא אמור להיות בעצם המנהיג של כל החיות, של כל הבהמות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אתה רצית לקחת את מה שלא שייך לך? את מה שלא שייך לך לא קיבלת, וגם את מה שהיה לך, גם את זה הפסדת. אומר התוספתא, כך בדיוק היה אצל קין, כך היה אצל בלעם, וכך היה אצל קורח. קורח מהשמיים לא מינו אותו לנשיאות, היה לו תפקיד אחר. הוא היה, זוהר כותב בפרשת תזריע דף ממתת עמוד א', הוא התפקיד שלו היה להיות הבחינה בתחתונים כמו הבחינה של זר בעליונים. אתה יודע איזה דרגה זו? סתם הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, לך תעשה אותו קרח, קרח הוא, טהור הוא. אומר הזוהר הקדוש, קורח היה טהור, הוא היה נקי מחטא, אבל היה לו פגם אחד, שהפגם הזה הוביל אותו בסוף לכפור בקדוש ברוך הוא. הפגם הזה בסוף הוביל אותו לכפור בתורה. למה? כי היה לו מידת הקנאה, לא היה לו ביטחון בקדוש ברוך הוא. אומר התוספתא שם בסוטה פרק ד', אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רצית ליטול את הנשיאות מאליצפן, מהבן בוד שלך, חייך, לא רק את הנשיאות אתה לא תקבל, אלא גם את מה שהיה לך, את הכבוד העצום, כך כתוב בתנחומה בפרשה, פרשת קורח סימן א', הכבוד העצום שהיה לקורח, רבן של כל בני לוי הוא היה נקרא, גם את זה הוא הפסיד. אבל אתה רואה ברוח הקודש שהולך לצאת לך 24 משמרות לוויה יעמדו על הדוכן, אז אתה מכריח את עצמך ברוח הקודש, בטח אני לא אתעה. איך היה מסביר, אומר עליו השלום רב שלום כמסבילר, היה פה בשכונה, קודש קודשים. אז הוא היה אומר, באים אליי זוג, שואלים אותי, הרב, יש התאמה? באים ההורים, הרב, שם פלוני על פלוני, מתאים או לא מתאים? אגיד לכם את האמת, אומר רב שלום, כברוח הקודש שלי אני רואה שהם לא מתאימים. אבל מה? אני לא אומר להם שהם לא מתאימים. למה? כי מהשם ישאל איש, מן התורה, מן הנביאים, ומן הכתובים. אתה רואה אותו גרוש עם ילד, אתה רואה אותה, והנה פתאום מתחתנים, מסתדרים, חיים חיים דבש. אתה יכול להתערב לקדוש ברוך הוא? כך אומרת הגמרא במועד קטן ותחת עמוד ב'. אמר רב שלום כמסבילר, ואתם חושבים שאני טעיתי? תאמינו לי, ראיתי מאה על מאה בשמיים, ראיתי בדיוק, זה לא אותו שורש, אלה יריבו, לא יצליחו בחיים. אומר, ופתאום אני רואה, הם מתחתנים, איזה שלום בית יש להם, איזה מתנות אחד קונה לשני, איזה אהבת רעים יש להם, מביאים גדוד של ירי השם, שבט גדול לבני לוי. הוא אומר, זה בדיוק קורח. ככה היה אומר רב שלום כמסבילר. קורח, מה היה אצלו? אינו התעתו. תמיד הוא ראה ברוח הקודש. הרוח הקודש שלו, הוא השתמש איתה לרעה. תבין שגם כשמהשמיים מראים לך דברים, אתה צריך להתבטל כלפי השם יתברך. אם בורא עולם החליט שמשה רבנו יהיה נביא, ואהרון יקבל כהונה, ואליצפן הקטן ממך, הוא יקבל את הנשיאות להיות נשיא לבני קהת, תדע, זה היה רצון השם. כאשר האדם יודע שרצון השם לעשות, אז הוא מתבטל כלפי השם יתברך. אבל מה? הוא מגיע עם יחוס. אתה מבין? אני בן קורח, אני קורח. אתה יודע מאבא שלי? בן יצהר. אתה יודע מסבא שלי? קהת. אתה יודע מי זה אבא שלו? לוי. תבין איזה יחוס יש לי. היה עליו השלום בבא מאיר, זכר צדיק וקדוש לברכה, וזה שמעתי מפי באי ביתו הנאמנים מאוד, לפני כ-20 שנה או יותר,
שבבא מאיר, כשחיפש סידוכים לבנים שלו, רבי אלעזר, שבדל החיים, רבי דוד, רבי יקותיאל, רבי רפאל, כל ארבעת הבנים שלו, אחר כך רבי ישוע ברחמים, כולם, כל חמשת בניו, כולם לקחו משפחות פשוטות. עכשיו רבי ישוע ברחמים התחתן אחרי הסתלקותו של בבא מאיר, אבל כל הבנים היו בחיותו של בבא מאיר. אמר להם רבי מאיר אבו חציר על הבני ביתו, תביאו לי משפחות כשרות, צנועות ופשוטות. אמרו לו, אבא, אבל אתה רב גדול, אתה בן של בבא סאלי, נכד של רבי מסעוד, אבא שלו רבי יעקב, ולמעלה בקודש 500 שנה גזע קדוש, למה משפחות פשוטות? אמר להם בבא מאיר, אם יבואו לי בנות ממשפחות של יחוס, יכול להיות שהם יבואו ויתרברבו על הבעלים שלהם. זה בדיוק פרשת שבוע, אומר המדרש תנחומה, יפה נדרשת. מה כתוב במדרש תנחומה שיפה נדרשת? במדרש תנחומה כתוב שקורח, הפלוקטה שהוא בא ויקח קורח, מה הוא לקח? לקח את היחוס שלו. לכן התורה אומרת, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. אתה מבין? אור החיים הקדוש אומר, אתה יעקב אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר, בקהלם אל תחת כבודי, בסודם אל תבוא נפשי, אני לא רוצה להיזכר. אומר אור החיים הקדוש, אתה לא רוצה להיזכר, בסדר, אתה לא רוצה להיזכר עם הרשעים. וכי יצהר מה היה? קהת מה היה? לוי מה היה? אלא גם היו גדולי דור, גם אלה היו צדיקים. למה הם כן נזכרו? עד שאתה אומר על יעקב שהוא מתפלל, ואלה לא צריך להתפלל עליהם. גם הוא מדבר על זה, אור החיים הקדוש, המאור ושמש, מעריך פה בכל הפרשה להסביר את העניין, למה זה מוזכר. אבל בתנחומה יש תירוץ פשוט מאוד, מדרש תנחומה אומר, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי. הייחוס! אני מיוחס! איך המשנה אומרת שם בסוף תענית למד א' עמוד א', המיוחסות שבהן, אתה מבין, יש יפהפיות, יש מיוחסות, יש כל מיני. אדם הולך עם הייחוס שלו, איך אמרה לו אמא של המגיד? אמא של המגיד ממזריץ' אמרה לו, יום אחד ראה אותה בוכה. אמרה לה, אמא, מה קרה את בוכה? אמרה לו, תראה, חזרת מהתלמוד תורה, תראה, הבית נשרף, הרי הבתים היו מעץ, אז כל הבית שלה נשרף. אמרה לה, אמא, מה הבעיה? נעשה סיבוב בסטיבלך, נעשה שנור, נביא כמה שקלים, נשכור דירה, לאט לאט יהיה לנו גם דירה. מה זה להקים דירה? כמה עצים, כמה פחונים. אמרה לו, יא בני, מה נראה לך, אני בוכה על הפחונים, על העצים? הייתה לי מגילת יוחסין עד דוד המלך, על זה אני בוכה, שהמגילה מכתב יד עברה מדור דור נשמרה במשך אלפי שנים וזה נעלם. אמר לה, אמא, אל תדאגי, הייחוס יתחיל ממני, אני עבד השם, הייחוס יתחיל ממני. היה עליו השלום הגאון המהר"ם שיק, היה מגדולי תלמידיו של החתם סופר. בהתחלה ראשו היה בוק, לא מבין, זה דברים ידועים, אנשים מסתירים את זה, אבל זה כתוב. המהר"ם שיק ידוע היה גאון הגאונים, אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא פתח לו את השכל, הוא לא נולד כישרוני, היה בטבחת מסכן, לא מצליח בלימודים שלו, אבל בכה לקדוש ברוך הוא, בכה, ברור עולם פתח לו. הנציב מוולוז'ין אותו דבר היה, לא הלך לו, בכה, הקדוש ברוך הוא פתח לו. היה פה בירושלים שר ההתמדה, הגאון רבי עמרם אזולאי, היה דיין ומחותנו של חכם עובדיה, היה חמיב של הרב יעקב יוסף עליו השלום. אבי סיפר לי שהיה שקדן עצום, הוא אומר, לא מספרים אבל את האמת, הוא אומר, תדע, כמו רבי אמר לי, שאז בזמנו חכמי ישיבת פירות יוסף היו אומרים, תראה אותו, היה בחור, אומר, בא מהבוקר עד הערב, ראשון ללומדים, אחרון ללומדים. כמו שהגמרא אומרת שמה בשבת קופות ח' עמוד ב', יהיה חלקי ממכניסי בית המדרש ולא ממעמידי בית המדרש. אני לא אצטרך להיות מאלה שאומרים, נו, אבי חנניה, נו, נו, כבוד הרב, ערבית, נו, שתבין, ומוזיזים לו. היה פעם איזה שיעור, הייתי מוסר, היו מביאים לי את הסידורים באמצע כבר. הייתי מסתכל על השעון, אני רואה שיש עוד רבע שעה. אתה מבין? השתבח שמו. רבי יוסי. יהיה חלקי ממכניסי בית המדרש ולא ממעמידי בית המדרש. אז אמר לי מורבי, דע לך שהיו אומרים בישיבת פרת יוסף,
הבחור הזה מבוקר ועד ערב עם הספר, תשאל אותו בסוף הלילה, תראה מה הוא למד, פותח את ידיך ומסביר לכל חי רצון. הוא אומר, לא היה מבין, כלום. ואבא שלו היה רבי שלום אזולאי, היה גם דיין עצום ומקובל גדול. ובורא העולם ביום אחד, פתח לו את כל השערים של הלימוד. כי ככה זה, כשאתה חושב שלא הולך לך, אבל אתה לא מפסיק באמצע. הרבה אנשים אומרים, שמע, לא הולך לי, אז אני סוגר את הספר, אני אקרא אולי תהילים, גם תהילים זה טוב, אבל יכולה פחות תקרא מה שתעשה משהו. שאומרים לו, אני אצא לעבוד, אני אצא לפה, אני אצא לשם, כי אני לא מוצלח. אתה מוצלח, ברור העולם רוצה את התפילות שלך, ברור העולם רוצה את הבחיות שלך, ברור העולם רוצה את הבקשות שלך. אתם זוכרים את הסיפור סיפרתי לכם על, עם הרבי מקוצק? אז התקשר אליי מישהו מארצות הברית, אומר לי, כבוד הרב, אני בדיוק הסיפור ההוא עם המשניות. שבוע שעבר. אומר לי מישהו, בדיוק אני, כמו הסיפור שם עם המשניות, איך הוא נרדם? הוא אומר, אמרת שבור העולם עושה שעשועים. הוא אומר, אני מאלה של השעשועים שאיך שבאים נרדמים. אז הנה, אני אומר לו גם עכשיו, בור העולם שמח גם בשעשועים האלה. וככה לכולנו. אבל אשרנו, כמה אנחנו צריכים לשמוח שאנחנו באים ללמוד תורה. כמה אנחנו צריכים לשמוח שאדם פה יש לו הזדמנות פז, יפה, שעה אחת של קורת רוח בעולם הזה, מכל תענוגות עולם הבא. מה זה קורת רוח? קורת רוח זה תענוג אין סופי. כשאנחנו באים מול בית בבית המדרש, פותחים את הגמרא, פותחים את שער הכוונות, פותחים את בית יוסף, יכולים לשבת וללמוד ולהחכים. כמה אנחנו צריכים לשמוח, כמה צריכים להיות מאושרים. נסתלק מאיתנו בעוונות הרבים. בשבת האחרונה זקן המקובלים חכם שלום שמואלי זכר צדיק קדוש לברכה היה איש צנוע ביותר. בימי חמישי היה מגיע לשוק, קונה כל מיני דברים, והיה תמיד הולך עם קסקט, שמירת העיניים כל הזמן ככה שלא יסתכל ימינה ושמאלה, ורוב שתי עיניו היו עצומות לגמרי, אחד הייתה עצומה לגמרי והשנייה ככה. אני זוכר, ראיתי במו עיניי עשרות פעמים. עליו השלום, אתם יודעים מה זה שעה? אחד, שתיים בצהריים בשוק? יש! כולם קונים, שעגות, בוא תקנה, כולם רוצים למכור את הסחורה שלהם, יורדים המחירים. עליו השלום, רבי שלום שמואלי, זה לא יאומן כי יסופר, שאלו את בעלי הבסטות. היום העיד את זה בפני אחד מבעלי הבסטות. הוא אומר, היה רבי שלום נכנס לשוק, הוא אומר, כמו קריעת ים סוף. הכל נפתח לו, הוא אומר, ושקט היה. בזמן שהוא עובר, פלא, אין צעקות, שנייה לפני צעקות. איך שהגיע, כאילו, הכל נשתק. והוא, עליו השלום, כל ימיו היה עבד השם. מתהלכים סיפורים של ניסים ונפלאות וישועות, וזה נכון. אבל הגדול מכולם זה אשרי האדם שומע עלי לשקוד על דלתותיי יום יום. לא עבר יום אחד בלי להיות בית המדרש. מראתי מי שתחיה, הייתה אצלו לפני שבועיים בבית. יכול לקבל אצלו ברכה. אתה הולכת הרבה שם. כל הזמן. אתה יודע מה זה? 106 שנים רצופות של עבודת השם. היו הולכים פעם, לפני 60 שנה, היו לובשים נעלי בטן, קראו לזה. אתם זוכרים את זה? נעלי בטן. וזה היה לא רק הנעלה, אם זה מגיע עד למעלה. ככה היו. אז כל פעם היה נהרס. אז אמא שלי סיפרה, הם היו הולכים לתפור אצלו, למה הוא היה סנדלר. אבל בסנדלריה היה לו שער הכוונות, היה לו עץ חיים. הרב שרעבי היה בוחן אותם. אותו, ואת רבי רחמים עטיה שיבדל לחיים, ואת הרבי אורי נוי שעכשיו הסתלק מאיתנו גם, והרב ציון ברכה זכר צדיק קדוש לברכה. אלה מה היו כולם, אתם יודעים? הרב ציון ברכה היה דבר, אתה מבין? הרב שלום שמואלי עליו השלום היה סנדלר. סבא שלי עליו השלום היה צבאי וחשמלאי. הוא לקח נגרים, נפחים, דברים. זה מה הוא לקח. כל הקבוצה של המקובלים שמה, חוץ מיחידים, כמו הרב אדמון שעיו ועוד כמה אחדים,
ממש, גם ההורים שלהם, דורות, היו גדולי עולם, לקח אנשים דרווישים, פשוטים. אבא שלי אמר לי, ראה את הרב ציון ברכה הולך בשוק, אז הוא ראה אותו עם סלים כבדים, אז הוא, אבא שלי ישר מורבי הלך לעזור לו, אז החכם ציון אמר לו, אתה יותר טוב ממני, למה אתה תרים לי? ככה היה. וסיפר לנו מישהו מקטמון, מישהי מקטמון, אומרת, הייתה אצלו הרב ציון ברכה, כל פעם בשבוע היא מקבלת רישום. עכשיו, כשיש דואר רשום, אז צריך חתימה. אז הרב ציון ברכה היה הולך גם עם קסקט, ומגיע על הבתים, אז היא אומרת שהיא שמה לב שאף פעם הוא לא מוסר לה את זה ביד, אז צריך לחתום. אז הוא היה נכנס ושם לה את זה על השיש. אז היא אומרת שהיא כל פעם הייתה מנסה להסתכל, אולי הרב יביט בה. לא, היא לא ידעה שהוא רב גדול. אומר, לימים היא הבינה, זה הרב ציון ברכה. תבין, אתה יכול להיות דבר, אתה יכול להיות נגר, אתה יכול להיות נפח, אתה יכול להיות סנדלר, אבל איפה הראש שלך? הם היו קמים באחד, שתיים בלילה לעבודת הבורא, היו עובדים את הקדוש ברוך הוא, מתפללים בישיבת נער שלום, על עדת המכוונים. זו הייתה הישיבה אחרי שנפילת עיר העתיקה, זו הייתה ישיבה כמעט, או אולי היחידה, שהיה שמה מניינים שלוש תפילות על פי הכוונות. והכל, בצניעות וענווה אין קץ. מורבי אמר לי פעם ש... כשהיו מפללים שם, אצל הרב שער אבי, הוא אומר, תראה איך שהיו אומרים לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. הוא אומר, היית מרגיש כמו רוח עפה באוויר. הרב שער אבי עומד במקומו, יד ימין על יד שמאל, פניו כפני מלאך השם צבאות. בכל החסידים והרב ציון ברכה על הטבע, וכל החסידים ואנשי מעשה עומדים מפללים, בואי קלה. בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה, היית מרגיש, מרגיש. למה? כי הכל היה בקדושה, הכל היה בטהרה. כשאנחנו הפסדנו עכשיו את רבי שלום, זכר צדיק וקדוש לברכה, אנחנו הפסדנו דור, דור, אתה יודע מה זה? 106 שנים של עבודת השם רצופה, עבודת השם תמה. לא חיפש לו לא תהילה ולא כבוד, ומעולם הוא לא היה מדבר. תמיד הייתי בא אליו לבקש ממנו ברכה, אז הוא היה מסתכל, מחייך ומברך. אתה נסה לדלות ממנו משהו? כלום. לא מדבר. והיה התפילות שלו כולם, כוונות שלו בעל פה. אתם יודעים מה זה לדעת סידור השש? הרב קוק אמר לי שבזמנו כשהוא למד אצל הגאון רבי מרדכי בן שמעון, הבן של חכם מנצור, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אומר, הוא בחן אותם על סידור הרשש, הוא אומר, היינו חוזרים 60 פעם על כוונות הרשש בשביל לדעת אותם בעל פה. אתה יודע איזה מוח מתמטי אתה צריך לתפוס? הוא אומר, רבי שלום שמואלי, זה סיפר לי הנכד שלו, לפני שנים, לנו חברותה. הוא אומר, היה בוחן אותם על כל הכוונות, כוונות התקיעות, כל הנסירות, הכל, כוונות הנסירות, כוונות הלולב, הכל היה בוחן אותם, זה לא רק היו לומדים. תמיד לומדים, לומדים, לומדים. והיה שם אווירה של קדושה. היה שם מגדולי הצדיקים הנסתרים. היה אחד מהלמד וב, זה הרב שרה בעיד עליו. רבי שלום רחמים. גם הוא היה אדם פשוט, דרויש, עומד, יושב בתחנה מרכזית, אתה מבין? אוסף שם צדקה, ומחלק לאנשים כל מיני ברכונים, כל מיני דברים. בכסף הזה קונה שמן, מחלק לעניים, לפני 70 שנה. וכשהסתלק, אמר עליו הרב שרעבי, זה מורבי סיפר לי, בשבעה של הרב, של הרבי שלום רחמים, הרב שרעבי נתן הספד, ואמר, כמה פעמים שנגמר לי השמן בבית של ההדלקה והכל, אומר, לא היה לי איך להדליק אוכל, הוא אומר, היה דופק רבי שלום רחמים, הוא אומר לי, הרב, הנה, הבאתי לך פח. כן, תבינו, איזה צדיקים התהלכו שם. ועוד לפני כן בבית הכנסת בנה וגדולי עולם, אבל מה? הוא לקח נגרים, נפחים, חייטים, צבעים, סנדלרים, ותראה כשהראש טוב, תראה לאיפה הוא רומם אותם, לאיפה הוא הרים אותם. חכם סלמן מוצפי היה אותו דבר. רוב הקבוצה של הרב סלמן מוצפי היו אנשים פשוטים, אנשים שעובדים מגיעי כפיים. יש הרבה עוד מה להאריך, בכל אופן זה שלא
ניפטר בבלו כלום, שלא נתעצל בהספדו של צדיק. יש עוד הרבה הרבה בקולמוס, אבל שאנחנו נלמד מקורח שהטעות שלו הייתה שהוא הסתכל, כמו שאמרנו, על מה שלו שלו. אז גם את מה ששלו בסוף לקחו לו. שאנחנו נבין שיש מישהו אחד ששולט בבירה, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, שמזכה אותנו, שנזכה להיות עבדי השם אמיתיים, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, נזכה לגאולה שלמה ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן. חזק וברוך כבוד ידידנו הגאון רבי יעקב שמש. שווה לכם, תשמעו, מחזק חזק באמונה, מאוד מאוד חזק.